ערב טוב, ערב טוב. היי, סשה מקינין, שני, שניקי, עוד מעט תהיה איתנו אופיר נצר. יאללה חולוניה. מה שלומכם? הולך להיות מעניין היום בערב, המתעמלת הישראלית אופיר נצר, שעוד מעט תצטרף אליי. אז הנה אני רואה גם את סימונה ואת שלי מתתיהו מאיגוד ההתעמלות. היי שלי, ערב טוב, כיף שאת איתנו. ואת אורית גפני, והנה אופיר תכף מצטרפת. תכף אנחנו נראה את אופיר. הנה. איזה מותק, מה שלומך? מה קורה אילן? בסדר, שומעת? רואה טוב? הכל בסדר? כן, שומעת, שומעת טוב. איזה כיף. שתדעי לך שמלא חברים כבר מתחילים לעלות. ראיתי שגם אנדרושקה מדבדב איתנו, ושלי מהאיגוד, ועוד כל מיני אני רואה שמצטרפים, אז זה נורא כיף. מקווה שיהיו כמה שיותר מהענף שאנחנו כל כך אוהבים. מה שלומך? בסדר, מה איתך? מצוין. האמת שהיום הרגשתי קצת לא טוב, גם באימון, אבל אני כבר מחוסן חודש ומשהו, אז זה כנראה סתם התקררות או משהו כזה. ואצלך איך מזג האוויר? האמת שמתחיל להתחמם, אז ממש נעים. אז ספרי לנו קודם כל, יש הרבה אנשים שלא יודעים מאיפה את מדברת בכלל, אני אומר, אצלך מזג אוויר, כי את לא גרה בארץ. אז אני גרה בפלמה דה מיורקה בשנתיים האחרונות, עם קצת הפסקות באמצע, וזהו, מתאמנת פה. בסדר, אז קודם כל אני רוצה להציג בפני כל מי ש... לא מכיר את אופיר, כי יש לנו עוקבים שעולים ומצטרפים ללייב צ'אטים שלי ולא בדיוק יודעים מעט, אז אני אספר שאת מתעמלת ישראלית, אלופת ישראל לשעבר, ואני אספר עוד מעט גם על ההישגים שלך, נדבר על הכל. יש לך סיפור חיים מאוד מאוד מעניין שאני ארצה לשמוע כמה שיותר במהלך השיחה הזאת. Just let me say hi to Marty, Martin Tsur from LA, from United States. Hi Marty, it's nice to have you here with us, with Ophir, our Israeli champion. Say hello to Asaf. צור שהמאמן שלי זאת אשתו מארצות הברית, אז כיף שהיא איתנו. אז אופירי, בואי נתחיל בהתחלה, איפה הכל התחיל בעצם? איפה נולדת? נולדתי בקיבוץ אשדות יעקב, בעמק הירדן. אחרי זה עברתי עם המשפחה לקיבוץ כנרת, ומגיל 3 אני עברנו למושב מולדת בגלבוע. בעצם גדלתי במולדת. ואז מתי, בצפרי קודם כל על המשפחה, ההורים, יש לך אחים, אחיות? יש לי שתי אחיות, אחותי הגדולה 3 שנים מעליי ואחותי הקטנה 3 שנים מתחתיי. ואני גרה עם ההורים, אבא שלי שוטר לשעבר, אמא שלי מורה לשעבר. במשפחה ספורטיבית? זאת אומרת, איך בכלל הגעת לעולם ההתעמלות? ההורים שלי כן עסקו בספורט, לא משהו מקצועני, אבל שניהם עסקו בספורט שהם היו ילדים. אחותי הקטנה הייתה מתעמלת גם כמה שנים, וזהו. אז מתי למעשה נחשפת לראשונה לעולם ההתעמלות? מתי הביאו את אופיר הקטנה לחוג התעמלות, שהיא תרגיש מה זה בכלל? אז האמת שהתחלתי במתנס בכפר תבור, שזה היה קרוב לעבודה של אמא שלי. הגעתי, זה החוג התעמלות הכי בקטנה שיש. אחרי שנה פתחו חוג קצת יותר התעמלות אמיתית בקיבוץ סן חרוד, ליד איפה שאני גרה. והתחלתי בגיל 6, ולעין חרוד עברתי בגיל 7, שם הייתי שנתיים בערך, ובגיל 9 הגעתי לעמק הירדן. אז בעצם כשהתחלתי להתאמן בגיל 6, ישר התאהבת בענף, במקצוע, בהתעמלות מכשירים, או שכזה באת לחוג להשתולל קצת? הגעתי לחוג, זה היה אחרי שנה קודם, הייתי בבלט, ששם לא אהבתי, ממש השתעממתי,
וזה היה כזה יותר בשבילי, יותר היה להוציא את המרץ ולהוציא את האנרגיה, אז ממש אהבתי את זה מההתחלה. מה, היית כזאת ילדה אנרגטית כזאת, קופצת, משתוללת? כן, מה שהורים שלי מספרים, הייתי די שובבה. אז התחלת בגיל 6 בחוג הזה, ואחר כך את אומרת שבגיל 9 הגעת למקום שהוא היה קצת יותר מקצועני. בגיל 9 הגעתי לעמק הירדן, אחרי שבחוג בן חרוד, המאמן שם הכיר את משה יצחק, המנהל המקצועי שהיה בעמק הירדן, והמנהל המקצועי שלי עד היום, האחד והיחיד. אז הוא הכיר את משה יצחק, ואמר לי ולהורים שלי, יש חוג שיש במסגרת תחרותית, ויש שם בורס פוגים, ותלכי, ואת אוהבי, וכדאי לך לנסות. אז באמת הגענו לשם, באותה שנה המאמנת של הבנות הייתה בהיריון, אז אמרו לי, תחזרי שנה אחרי זה, אז באמת חזרתנו שנה אחרי זה, ומאז אני בעמק הירדן. אז מי בעצם קלט אותך לעמק הירדן בתור מאמנת? מי הייתה המאמנת הראשונה שלך? המאמנת הראשונה שהייתה, זאת הייתה המאמנת שקראו לה נטשה. תקופה מסוימת, גם ראיה, הבת של בוריס, אימנה אותי שם, והם היו בעצם הראשונות שקלטו אותי שם. ומתי התחלת להבין שהנה, זה מה שאני רוצה לעשות, זה הענף שלי, ההתאמנות המכשירים, ואני רוצה להיות אלופה? וואי, זו שאלה קשה, כי ההתחלה הייתה כזה הכי בקטנה, באותו זמן היה בארץ שני מסגרות, היה את המסלול של הליגה והיה את המסלול של האולימפי, זה נקרא. אז כן. בעמק הירדן היה רק את הליגה, אני התחלתי בליגה כמו כולם, ואחרי בערך שנתיים המאמנת אמרה להורים שלי שאולי כדאי להעביר אותי לאולימפי. ואז אמרתי מה זה אומר מבחינתי, הראתה לי איזשהו דף כזה של כל הדרישות, של הבונוסים והדרישות, וראיתי שאת כל הבונוסים אני כבר כמעט יודעת לעשות, אז אמרתי, יאללה, מגניב, בוא ננסה ללכת לאולימפי. שנה אחרי זה הגעתי לאולימפי, לא זכיתי בכלום, הייתי הכי גרועה מכולם. שנה אחרי זה כבר זכיתי סגנית אלופת ישראל, ונראה לי מאז אמרתי לעצמי, ואז גם התחלתי להגיע יותר לאימונים, זה היה מפעמיים בשבוע לשלוש פעמים בשבוע, ואז אמרתי, זהו, אני כאילו התאהבתי ואני רוצה את זה, ומשם זה התחיל להיות רציני פחות או יותר. אני רוצה רק ככה לתאר למי ששומע אותנו כרגע, קודם כל גם ערב טוב לחני ציביון, האחת והיחידה מראשון לציון שמצטרפת אליי כרגע, כיף. אני רוצה לתאר למי שלא מכיר מה זה בית בנדל, מה זה המקום שבו התאמנת בעמק הירדן. זה כאילו, זה לא האולם הקלאסי שמכירים כולם, הדר יוסף, בינגט כזה. תפרי קצת מה זה המקום הזה. אז בית בנדל, קודם כל זה המקום נראה היחיד בארץ, שהקפיצות זה בעצם רצים מבחוץ, זאת אומרת שצריך לפתוח דלת ברזל עצומה כזאת, לסדר את הפס של הקפיצות של 25 מטר, ולרוץ בעצם מחוץ לעולם לתוך העולם. זה אומר בשמש, אז לרוץ בשמש, זה אומר לרוץ בגשם, אז גם לרוץ בגשם. וזה עולם שהוא בעצם עולם כדורסל, מסביב שלו זה מקום שהוקצה למכשירים של ההתאמנות מכשירים. ליד זה יש אולם קטן כזה עם בורס פוגים, וככה בעצם מתאמנים, בתנאים לא תנאים. זה תנאים, את יודעת, תמיד אני נזכר, אני נורא אוהב את בית בנדל, אני אוהב את האזור של עמק הירדן בכלל, כי יש לי הרבה זיכרונות טובים ממחנות אימונים, והכיף הזה כשאתה ישן בדגניה, ואתה עושה את ההליכה ברגל דרך המטעים שם של הבננות, או הפרדיסים, אני לא יודע מה, יש איזו אווירה אחרת, זה קטע אחר, אבל המקום הזה בסך הכל ייצר הרבה מתאמנים ומתאמנות טובים, כאילו אדי גולו ופאבל גופמן ואחרים שהיו שם. בסופו של דבר אני חושבת שאת כל המתאמנים שגדלו שם זה רק חישל אותנו. יש עוד מתאמן שגדל שם שהצטרף אלינו עכשיו, ארז קפלן, ראיתי שהוא גם איתנו, אז הלאה נארז. אופירי, תגידי רגע, אז אוקיי, אז שם הבנת בערך בגיל הזה, אני מניח שזה משהו כמו 10-11, שהתחלת להבין שזה... בערך בגיל 12 התחלתי להתאמן עם מאמן שקוראים לו סרגי, אם אתה זוכר, כדי קצת לשפר את זה, כאילו לשפר את הדרגות קושי ואת הרמה, ואז בסביבות הגיל הזה הוא עזב מכל מיני סיבות אישיות שלו, ואני כאילו נשארתי באמצע כזה, לא היה לי מאמנים, הייתי כבר בת 13 כזה, ואז זה היה המעבר כאילו לבוריס, בגילאים האלו. הבנתי. טוב, אנחנו נדבר על זה, על הקטע הזה, אבל אני רוצה רק, אם את יכולה, אני רואה שיש הרבה, הנה, my friend, פבלו קרינס,
And some other people from Spain. So if you can say a few words in Spanish for the people in Spain that are watching us now, just to explain to them that this interview is in Hebrew, but we are saying hi. אם הם רוצים, הם יכתבו בספרדית ואני אענה להם. אחלה, אחלה. So our friends from Spain, if you would like to ask some questions, you can write them in Spanish and Ophir will answer to you, but it's a great honor and pleasure to have my friend Pablo Carriles with me and some others from Spain, so we wish you a very nice evening. Ophir, אז זה הרגע שבו את מתחברת לבוריס קינב. אחד המאמנים הגדולים שהגיעו למדינת ישראל, מאמן שאני חייב להגיד, באמת עבד עם טובי המתעמלים בארץ, כולל פאבל גופמן שהיה מספר 11 באול אראונד באולימפיאדה, ואדי גולו וארז קפלן, ואפילו סשה שטילוב התחיל שם, ועוד הרבה מתעמלים טובים אחרים. אז איך היה החיבור הזה? אז האמת שכמו שאמרתי, זו התקופה שלא הייתי כל כך עם מאמנים, כי מצד אחד כבר לא התאמנתי עם נטשה, מצד שני סרגי, המאמן שהתאמנתי איתו, הוא לא כל כך הגיע לאימונים באותו זמן, ואני כבר קלטתי בראש את הסיטואציה שיש מצב, כי גם ראיתי שבוריס כזה קלט אותי ושם על היין, שיש מצב הולכים להגיד לי שאני הולך להתאמן איתו, ואני שקשקתי מפחד, כי מבחינתי, הוא היה מאמן הקשוח הזה עם הידיים על הכרס, שתמיד התעצבן שאני עושה שטויות באולם וכעס עליי, ואני כבר התחלתי להריץ בראש, אני לא הולכת להתאמן איתו בחיים. ואז היום הזה הגיע, אומרים לי, טוב, אני מתחילה להתאמן עם בוריס, אני... רגע, מי זה אומר לך את מתחילה להתאמן עם בוריס? משה יצחק? כן, משה יצחק אמר לי את זה, עם ההורים ושיחה, גם עם נטשה, עם המאמנת וזה. אז זה היה כזה שיחה שזהו, אני הולכת לעבור איתו, ואני הולכת להתאמן כל יום, כי עד אז לא התאמנתי כל יום. ואני כאילו משקשקת מפחד, אומרת לעצמי איך אני עושה את זה, כי מבחינתי הוא היה המאמן הכי מפחיד בעולם. רגע, אבל אני רוצה להבין משהו, אופיר, באותו זמן שהוא מתחיל לאמן אותך, הוא עובד במקביל גם עם בנים, או שהוא כבר הפסיק לעבוד עם בנים? באותו זמן פאשה, פאבל גופמן היה און אנד אוף כזה, אדיק הגיע לאולם, היה את איגור אם אתה זוכר, אז כן, הוא היה מאמן של הבנים, ואני הצטרפתי אליהם, זאת אומרת שזה היה ניסיון כזה בתור התחלה, גם בשבילו, גם בשבילי כמובן. רגע, אופיר, מה זה אופיר? הולה קלאודיה, הולה. איזה כיף. אוקיי, אז את מתחילה להתאמן עם בוריס? ואז ביום אחד פשוט התחלתי להתאמן איתו, הגעתי אליו, והוא עשה לי, באימון הראשון עשה לי מבחן כושר, רציתי למות. וזהו, התחלתי פשוט להתאמן איתו יום אחרי יום. ומתי בעצם התחלת להבין שהמכשיר, מכשיר הקפיצות זה המכשיר שלך? אז האמת שמגילאים צעירים באליפויות ישראל זכיתי תמיד רק בקפיצות, אז תמיד, כאילו זה היה מכשיר בולט אצלי מגילאים מאוד צעירים, אבל רק ברגע שעברתי להתאמן עם בוריס, אני חושבת, אז הרגשתי שזה ממש המכשיר שלי. כשהייתי יותר קטנה, יותר אהבתי קרקע, האמת, אבל לאט לאט עם בוריס הקפיצות זה היה כזה שלי. מה היה ההבדל פתאום שמגיע מאמן גבר כמו בוריס ו... עם כל הרקורד שלו, מעבר לזה שחששת ופחדת וכל מה שסיפרת, אבל מה היה ההבדל במהלך האימון נגיד? הכל, כאילו, התאמנתי ממש לפי הבית ספר הרוסי, כאילו, קיבלתי, כשהתחלתי איתו, תחשוב, התחלתי בגיל 13.5-14, זה גיל יחסית מאוחר, והוא החזיר אותי בבת אחת אחורה, הכל, כל הבסיס הכי בסיסי בקרקע, במקבילים, עמידות ידיים, קורבטים, פליק פלקים, הכל מההתחלה, אז מבחינתי זה היה שונה, כי כאילו הכל היה נורא מדויק, לפחות בהתחלה. כן. אופיר, תנסי לזוז טיפה, כי הטיפה לא ברורה לנו, אוקיי? שהתמונה אולי תהיה יותר ברורה, האינטרנט אולי קצת עושה בעיות, עוד מישהי כתבה לך פה. רואים טוב, יותר טוב? לא כל כך, לא כל כך, לא כך ברור, אולי זה יסתדר תכף. שומעים מצוין, אבל לא רואים כל כך ברור. בכל מקרה, רגע, עכשיו התנתק.
תכף נחכה לאופיר שתצטרף. אני אמתין לאופיר, מי שעדיין איתי, הנה אופיר, יותר חזרה טוב? אליי. אופיר, חזרת אליי, בסדר? רואה טוב, שומע? שומע טוב, רואה יותר טוב, הנה, עכשיו זה כבר יותר טוב טיפה. אוקיי. בסדר. אז את אומרת, הכל שונה עם בוריס, מאמן קשוח, מאמן לפי האסכולה הסובייטית, הרוסית, מאמן שאימן גברים כל החיים שלו, איך זה היה בשבילו פתאום להיות עם בת? כי הוא פתאום זה צריך להיות... תראי, אני חייב לספר לך, את בטח יודעת שאני בשלוש שנים האחרונות מאמן את לי, רז ואנדי ואת כל הבנות ברמת השרון, וזה שונה בשבילי, אחרי שאימנתי בנים, פתאום לעבור לאמן בנות, יש שינוי בגישה, אני חייב לציין, איך זה היה איתו? אז זהו, בדיעבד שאני חושבת על זה, אני אומרת לעצמי, וואלה, איזה אמיץ, כי תחשוב שהוא לא ידע שום דבר על חוקה של בנות, ואני כבר הייתי עוד שנייה ג'וניור, כאילו כבר צריך להתחיל להבין בזה, אני חושבת שגם מבחינתו זה היה צעד שהוא היה מאוד אמיץ, וגם כל הגישה הייתה שונה, תחשוב שהוא היה מאמן של גברים, של רוסים עוד יותר, אז זה היה הכי קשוח, ופתאום אני מגיעה, קיבוצניקית, השבוע הבא, זאתי שרק שהוא התעצבן עליה כל הזמן, שאני עושה שטויות בעולם, הוא היה צריך כזה קצת לנער אותי בהתחלה, אבל גם לא לשבור אותי, אז אני חושבת שהוא מצא את הדרך המושלמת לעשות את זה. תגידי, למדת לדבר רוסית עם כל השנים איתו? באמת שלא, כאילו, ממש קצת כזה, אבל לא, לא ממש. כי את יודעת, יש הרבה מתעמלים ישראלים, מתעמלות ישראליות, שגם באומנותית וגם בזה, מרוב שמדברים רוסית באולם, אני בטוח שכמה מהמילים המקצועיות את יודעת, זה בטוח. תגידי, מה זה גואפה? מה זה גואפה? שהם כותבים לך פה כל הזמן. זה יפה, כאילו, אופיר יפה. איזה חמודות, לא יודע, כותבים לך פה כל מיני, סבבה. עכשיו תגידי, מה קורה כשאת מגיעה לצבא? לצבא הגעתי בתור ספורטאית מצטיינת, והפציעה השנייה קרתה כשהייתי בצבא. רגע, עוד לא הגענו לפציעה הראשונה, אז אני הלכתי, קפצתי גבוה מדי. מתי הגעת לנבחרת ישראל? מה זה, לא היה נבחרת ישראל כל כך בשנים שאני הייתי. כאילו, נגיד הייתי, תחרות ראשונה שלי בסניור הייתה ב-2012 בגביע העולם בגנט. זאת אומרת שבאותה שנה לא טסתי לאליפות אירופה, כולן טסו, ולריה מקסי אותה ועוד שלוש בנות מהפועל תל אביב, אני לא טסתי. וכמה חודשים אחרי זה טסתי לגנט, לגביע העולם עם ולריה. אז זה היה הטבילת אש הראשונה שלי. אוקיי, אז בעצם היית גם עם ולריה, עם מתעמלת אולימפית, מתעמלת טובה, זה גם משהו שככה... זה היה אחת הטיסות הכי משמעותיות, למדתי ממנה המון, ממש, זה היה... כאילו אם הייתי צריכה לטוס לתחרות בינלאומית רשמית ראשונה, זה היה צריך להיות איתה, ואני ממש ממש שמחה על זה. איזה יופי, אני לא זכרתי את זה, אבל תיארתי לעצמי שלהיות במחיצתה, כי באמת היא באה מתעמלת מעולה מחול, מאוקראינה נדמה לי, והשתלבה פה נורא יפה בארץ, ועשתה את אולימפיאדת לונדון. אוקיי, אז זה קורה, כל זה קורה ב-2012. מה קורה ב-2013, אופיר? ב-2013, אז כמו שאמרתי, לא היה ממש נבחרת ישראל, אני באותו זמן הייתי המתעמלת הסניור, פחות או יותר היחידה, כי ולריה פרשה, והיה כל מיני גל פציעות ופרישות, אז אני הייתי היחידה. טסתי לאליפות, טסתי לגביע העולם בקוטבוס, עשיתי שם גמר בקפיצות, וחודש אחרי זה הייתי בגמר באליפות אירופה. אוקיי, אז רגע, זה היה הגמר הראשון שלך בקוטבוס? גמר ראשון ברמה בינלאומית כזאת גבוהה? כן, זה היה הגמר ראשון. איזה קפיצות עשית? צוקה הר הבורג, קפיצת ידיים, קיפול עם חצי, אני חושבת. קיפול עם חצי. נייס, נייס. איך הייתה הרגשה לעשות גמר כזה? בת כמה היית אז? הייתי בת כמעט 17. היה ממש כיף, גם טסתי עם אנדרי ושטילוב, אז זה היה מבחינתי וואו, עם הבנים הגדולים וזה, אז זה היה כיף, זה היה מרגש. אוקיי, אז אחר כך אנחנו עוברים לאליפות אירופה, איפה היא הייתה? היא הייתה ברוסיה, במוסקבה. במוסקבה, זה אליפות אירופה ששטילוב זכה מקום ראשון בקרקע? כן, זה הכי מרגש יותר מההישגים. רגע, ואת באליפות אירופה הזאת, הפלת לגמר בקפיצות?
כן, זה היה אליפות אירופה, אחרי ששנה לפני זה, כמו שאמרתי לך, לא נסעתי לאליפות אירופה, הייתי היחידה מהסניור שלא נסעה לאליפות אירופה, התעצבנתי על זה כל כך, עד שב-2013 אני היחידה שנסעתי לאליפות אירופה, ועשיתי שם את הגמר. וואי, זה הישג מדהים, הישג מדהים, גמר באליפות אירופה, בעצם אליפות אירופה הראשונה שלך, ואיזה מקום סיימת בגמר? סיימתי מקום רביעי, האמת שזו הייתה תוצאה שלישית, אבל היה שתי בנות מקום שני, אז אני כאילו הייתי רביעית. יואו, איזה באסה, אבל כל הכבוד, באמת, זה, אני, תראי, גילוי נאות, הרי אני איתך ברוב התחרויות, גם עם הבנים כשופט ומכיר את הקריירה שלך, אבל כל פעם זה נעים להיזכר מחדש ולהזכיר גם לעצמי דברים. אני זוכר ששידרתי עם מירי נבו את התחרות הזאת, כי לא הייתי שם, והרגשת תחושה של החמצה, כאילו מקום רביעי, או ששמחת, אמרת, יאללה, גמר ראשון וזה. לא, האמת שממש שמחתי, לא הקלתי אפילו באותו רגע, נראה לי רק כשחזרתי לארץ הקלתי את הגודל של ההישג, אבל שמחתי, לא ממש, כאילו לא היה לי שום תחושת החמצה או איזשהו, לא, שמחתי ממש שהשגתי. איזה מותק. ובעצם משתנה היחס אלייך כספורטאית שעשתה גמר באליפות אירופה, איך כאילו המעטפת, ועד אולימפי, איגוד ההתעמלות, פתאום את אופיר נצר שמועמדת למדליה. כן, אז אחרי ההישג הזה, בעצם כל מי שעושה, כל ספורטאי שעושה הישג באליפות אירופה או באליפות עולם, הוא נכנס לסגל אולימפי. אז ההישג הזה באמת הכניס אותי לסגל אולימפי, ואז אתה מקבל מעטפת, ואתה מקבל הכל. פתאום הרגשה אחרת, לא? שמתייחסים אל... אבל כאילו היחס לא השתנה כל כך, כי אני המשכתי להיות אותה אופיר, המשכתי להתאמן בבית בנדל, תמיד הייתי מרוחקת, כאילו לא התאמנתי במרכז עם כולם בהדר יוסף, אני המשכתי להיות אותה אחת שמתאמן בבית בנדל עם בוריס, בשיטה שלנו, בדרך שלנו. וזאת בעצם תקופה שאת מתגייסת לצבא כבר? לא, זה היה י"ב, י"ב... בי"ב נפצעתי פעם ראשונה, ואז התגייסתי לזה. אוקיי, אז רגע, רגע, אז בואי נעצור פה, כי זה רגע דרמטי מאוד. כי זאת הפעם הראשונה, את אומרת פעם ראשונה, ואני אקדים ואומר לכל מי שעוקב אחרינו, שבעצם שלוש פעמים נפצעת בברך, שזה סיפור מטורף, אבל אני רוצה לשמוע כל פרק בפני עצמו. אז מה קרה? איך זה קרה? אז האמת זה היה פשוט באימון שגרתי בבית מנדל, בקרקע. עשיתי, באתי לעשות תרגיל חדש בקרקע, פס ראשון עשיתי 2.5 לבורג, פס שני הייתי צריכה לעשות טמפו טריפל בורג, עשיתי טמפו טריפל בורג, נחתתי, עכשיו זה לא היה סופר כואב או סופר דרמטי, נחתתי כזה קצת הבערך יצא, השתחררה, ניסיתי להמשיך תרגיל, אמרתי לא, כאילו, הבנתי שקרה משהו, ואז הבערך התנפחה, וזה חזרתי הביתה, שבוע אחרי זה נסענו לבית חולים מאיר לביקורת, MRI, כל השטויות האלה, ואז אמרו לי קרע ברצועה צולבת, אמרתי, טוב, סבבה, זה אומר ניתוח, יתקנו, אני חוזרת. לא, לא, לא הבנתי. אבל צריך להסביר שקרע ברצועה צולבת זה מינימום החלמה של חצי שנה, אם לא יותר, בין חצי שנה לשנה. אז אמרו לי את זה, ואז אמרתי, טוב, אז אליפות אירופה 2014 לא יהיה, אליפות עולם 2014 גם לא יהיה, אבל בסדר, לא נורא, כאילו, אני אחזור, עד 2016 יש לי זמן. לא, כאילו, הייתי מאוד תמימה בחשיבה שלי. ואיך היה תהליך החלמה, באמת? איך, אוקיי, היית תמימה, ואז מתי חטפת בומבה פתאום שהבנת שזה לא פשוט? האמת ההתחלה של השיקום הלך די חלק, אבל אז שהתחלתי לחזור לקראת 2015, היה לי הרבה כאבים, כאילו גם הבורג שהיה שם הוא היה טיפה בולט, וטיפה, ואז אחרי זה בפציעה השנייה שנגיע לזה, אז הוא ממש יצא מהמקום, אבל השיקום, כאילו השיקום היה בסדר, הוא היה טוב, עשיתי מה שאמרו לי, הכל היה טוב, אבל משהו שם לא היה מספיק טוב בניתוח, וכבר דברים שלא היו תלויים בי. ומה קרה שם, איך הסתדרת עם זה, איך זה עבר הלאה? אז באמת היה זה בורג שמאוד הפריע לי, הוא היה בולט, אבל בגלל שהיה אליפות אירופה ב-2015, אז אמרנו, כאילו הסכמנו הרופאים, הפיזיו, המנתח, הכל, שנעשה אליפות אירופה, ואחרי זה נעשה MRI, יכול להיות שנוציא את הבורג ונראה מה קורה שם, אבל כל הזמן הזה סבלתי מכאבים, כאילו לא הצלחתי באמת להתאמן כמו שצריך.
את מדברת על אליפות אירופה 2015 במונפליה בצרפת. כן. אני, תקשיבי, אני חייב לספר לך. שמה? אז עד אז אמרנו, כאילו, אני אתאמן, אני אמשוך, אני קצת, כאילו, נסבול קצת בזה, אבל אחרי אליפות אירופה הזאת עושים MRI, בודקים, כאילו, מה קורה שם. אני יושב ביציאה, עם הבנים, עם דגל ישראל, מעודדים אותך, את רצה לקפיצות, אני לא אשכח, יש לי צמרמורת, אני נשבע לך, אופיר, אני זוכר את הקפיצה שאת עושה, נדמה לי זה היה קפיצת ידיים בורג? לא, איזה זה קפיצה היה זה היה בורג? סוכר הבורג, אני זוכר את ההתברגות, אני זוכר את הנחיתה שלך ואת הברך שמסתובבת, יאו, ואנחנו בקהל, אנחנו ככה, ואני אומר, אני לא מאמין, ואת יורדת ככה מבוריס מחזיק אותך, ויואו, יואו, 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 זה טראומה. זה ממש, כשזה קורה בתחרות, זה באמת, באמת, באמת כואב, זה קשה. דרך אגב, נגיד ערב טוב לטים ישראל, הבנים, כל הבנים הצטרפו עכשיו, ותום ארנון הצטרף, וכל החברים שלך מהנבחרת גם איתנו. בדיוק אנחנו נזכרים, כל מי שהיה איתנו במונפליה, אנחנו נזכרים בפציעה הזאת של אופיר, הפציעה השנייה, בקפיצות. מה מרגישים? מה מרגישה מתעמלת שנפצעת שוב בברך? טראומה, אני אפילו לא זוכרת, כאילו אמרתי לעצמי, לא, אני כאילו לא מאמינה שזה קרה עוד פעם, זה היה באמת כואב, כאילו הפציעה הייתה ממש כואבת, ולא האמנתי בזה, אבל ברגע שחזרתי לארץ אמרתי, וואלה, כאילו, ידעתי שהברך לא, כאילו, לא היה שם משהו בסדר, ואמרתי, תודה לאל שקרה מה שקרה, כי עכשיו יפתחו ויראו מה קרה שם, ויתקנו לי את זה באמת הפעם, אחת ולתמיד. אז ברגע שהקלתי מה שקרה, ושהבנתי שאני נכנסת עוד פעם לשיקום הארוך הזה, אמרתי לעצמי, קחי את ההזדמנות הזאת בשביל להשתקם הפעם אחת ולתמיד, כאילו באמת לקחת את הזמן, לעשות את השיקום הכי טוב, החלפתי גם מנתח באותו זמן. אז אני חושבת שהפציעה הזאת היא מהרע שיצא משם, אז אני חושבת שזה היה צריך לקרות, כי הייתי צריכה באמת לעשות את השיקום הזה עוד פעם. אני נורא אוהב את האופטימיות שלך, ואת הספרת על עצמך שהיית נאיבית בפציעה הראשונה, ואמר, טוב, אז יאללה, נשתקם, נחזור, וזה, וזה פציעה כל כך קשה. יכול להיות שחלק מהאופטימיות הזאת, והנאיביות הזאת, היא עזרה לך דווקא באמת להצליח לעשות את זה ולהשתקם. אז כמה זמן היית צריכה אחרי הפציעה הזאת במונפליה? בכלל, היית בטוחה שאת חוזרת? לא, האמת שלא. הפציעה הזאת הגדרתי לעצמי שאני חוזרת להיות בחורה שיכולה להיות, להמשיך בחיים ספורטיביים וזה, אבל לא ידעתי אם אני באמת אצליח. ידעתי שאני רוצה לחזור להתעמלות, לא ידעתי אם אני אצליח. אמרתי פציעה שנייה ורצועה צולבת, יש לזה יחסי ציבור מאוד קשים, וזה לא סתם, זה שיקום אינטנסיבי וסיזיפי, וזה באמת שיקום מאוד קשה וזה פציעה קשה, אז אמרתי שאני, ברור שאני רוצה, לא ידעתי אם אני יכולה. אז לקחתי עם עצמי החלטה שהשיקום הזה הולך להיות שיקום. כאילו, אני לא חושבת מתי אני חוזרת, אני לא חושבת אם אני אחזור, אני פשוט משתקמת הכי טוב שאני יכולה, וזה היה שיקום באמת מאוד איטי ומאוד שמרני, גם היה שם קצת סיבוכים עם המיניסקוס, אז הוא היה מאוד שמרני, ועברתי לגור בווינגייט, ממש לגור שם, כאילו הייתי חוזרת סופי שבוע, כמה חודשים טובים. אני אפילו זוכר שהייתי פעם אחת עם עדי ועם תום זיידנשניר, עם הבן שלי עדי ועם תום, היינו שם גם במכון וזה, וראינו אותך שם מתאמנת, ואת כל הפעולות של השיקום שאת צריכה לעשות, כל הפיזיותרפיה, ואני זוכר שדיברנו עלייך, אמרנו, איזה משוגעת הילדה הזאת, איזה כוח רצון יש לה. כן, אז זהו, באמת בפיזיותרפיה הייתי שם שעות, באותו קיץ עשיתי קורס מדריכים בווינגייט, ניצלתי את הזמן, ובאותם חודשים בקושי הגעתי לבית מנדל, כאילו, פעם ראשונה שהגעתי לבית מנדל זה היה אחרי איזה 3 חודשים. ומתי בעצם אחרי זה התחלת, הנה עדי עושה לך פה איזה חמוד, זה הדריסת שלו, מתי בעצם התחלת לחזור לאולם, להתאמן, אבל ממש, לא רק 3 חודשים שלום להגיע לאולם, ממש להפיך את הרגע. בתור התחלה הגעתי לאולם להגיד שלום לבוריס, זה היה ההגדרה, אמרתי לעצמי, אני בחיים לא עולה למקבילים, לא עושה שום דבר, אומרת שלום לבוריס והולכת, זה לא קרה, התחלתי להתאמן, התחלתי לעשות קצת פטלינג, קצת רצועות, קצת מקבילים, וככה כל סוף שבוע כזה הגעתי, כל 5-6 שהגעתי הביתה, שחזרתי מווינגייט, אז גם נסעתי לבית מנדל,
וככה זה התחיל, כאילו, הכי פעם בשבוע, פעמיים בשבוע התחלתי להתאמן, ואז אחרי כמה חודשים באמת חזרתי לצבא, אז כבר הייתי יותר בצפון, ואז כבר הגעתי יותר לאימונים. מה עשית בצבא בעצם? הייתי באוגדה 319 ליד חוות השומר, הייתי סוג של עוזרת מפקד כזה, כאילו, הוא היה לי מפקד הכי תומך בעולם, ופשוט מה שהוא אמר לי לעשות עזרתי לו. אז זה כיף. זה נורא חשוב שמגיעים לצבא ויש מפקד שמבין מה זה ספורטאית, וזה כן. לפעמים יותר חשוב מהתואר של להיות ספורטאי מצטיין. הקשרים האישיים. אופיר, אז עברת את ההליך של שיקום, חזרת להתאמן, כל זה קורה 2015-16 בעצם. 2015, 2016, כן, 2016-17 אפילו, אפשר להגיד. אוקיי. 2015 לא התאמנתי. כמה זמן לקח לך לחזור לכושר מלא? אז תחשוב שנפצעתי במאי 2015, תחרות ראשונה נגיד, זה היה באפריל 2017, חזרתי 3 חודשים לפני זה לכושר. כאילו, לקח לי המון המון זמן לחזור, הפציעה הזאתי. וגם יוצא שאחר כך את זוכה באליפות ישראל, מתי זה היה אליפות ישראל? בקרב רב? אליפות ישראל זה היה ב-2018, זה היה כבר אחרי שהתאמנתי בהונגריה ואחרי ש... אוקיי, אז מה, ב-2017 את כבר יודעת שבוריס חולה, 2016 אפילו. לא, הפעם הראשונה שבוריס חלה זה היה כשהייתי בג'וניור ב-2010, אם אני לא טועה, 2011. הפעם השנייה זה היה כשאני הייתי בשיקום, זאת אומרת שהפעם השנייה זה גם היה יחסית קצר, אז אני בקושי הרגשתי את זה, כי כשהוא השתקם אני גם השתקמתי. והפעם השלישית זה היה סוף 2017-2018. אוקיי, אז אני רוצה רגע לגעת ברשותך בנקודה הזאת. אני יודע כמה זאת נקודה כואבת. אני זוכר שגם הזמנתי אותך פעם לתת גביע למשפחה שלו, וכמה התרגשנו ביחד. אז קודם כל אני רוצה שתגידי לי מה זה בוריס בשבילך כמאמן, כאדם, וגם על הפרידה ממנו. תראה, ברגע שאתה מתאמן כל כך הרבה שנים עם בן אדם ומפתח קשר כזה עמוק מעבר להתאמנות, אז ברור שמבחינתי זה היה בן אדם הכי חשוב. בטח ובטח כשההתאמנות זה כל חיי וזה כל מי שאני, והוא חלק עצום מזה, אז כמובן שהפרידה ממנו הייתה מאוד, כאילו, יותר קשה מכל פציעה שעברתי. זהו. אני אגיד רק שבוריס נפטר מסרטן, אחרי שהוא נלחם במחלה כמה שנים, כמו שאת אומרת, מ-2010 בערך, וזאת הייתה אבדה גדולה עבור כולנו, כי אנחנו משפחה אחת, משפחת ההתאמנות במדינת ישראל, תמיד נוסעים ביחד לתחרויות, מחנות אימונים, כולם מכירים את כולם, כולם חיים אחד בתוך החיים של השני, והחברות היא חברות מאוד, מאוד גדולה ואמיצה. האבדה שלו היא קודם כל הייתה האבדה שלך, ברור, כמתעמלת שלו, אבל כולנו, גם בהתעמלות בנים, הרגשנו את זה. את חושבת לפעמים מה בוריס היה אומר ברגעים כאלו עכשיו? כן, האמת שאני חושבת עליו כל יום, ואני כאילו תמיד איתי בכל החלטה שאני בוחרת לקחת, ובכל אימון שלא מצליח לי. לא יודעת מה להגיד, מה היה קורה אם הוא לא היה נפטר ולאן הייתי מגיעה, אבל אני בטוחה שהוא גאה במה שבחרתי לעשות, ובאיך שאני מתמודדת עם הדברים עכשיו. אני בטוח, אופיר, אני בטוח. אז אחרי שבוריס נפטר והכאב הוא כזה גדול, את מחליטה לנסוע להתאמן בהונגריה? לא, האמת בהונגריה זה היה אחרי שחצי שנה כמעט לא התאמנתי, כי כל הזמן שנינו היינו אופטימיים, ואף אחד משנינו לא הודע שאנחנו לא יכולים להמשיך להתאמן ביחד, כי הוא פשוט לא מגיע לאימונים, כי הוא בטיפולים ובניתוחים וזה. אז אמרתי לו שאני טסה כאילו להונגריה, והוא תמך בי, אבל זה היה כשהוא עוד היה בחיים. זאת אומרת, כשהייתי בהונגריה, דיברתי איתו כל יום בטלפון, הייתי שלחת לו סרטונים, הוא היה כותב לי בעברית מקולקלת כזאת, מה לעשות. כמה זמן היית בהונגריה? הייתי 4 חודשים, 5 חודשים. ובתקופה
זה היה באמת בשלב שאליפות אירופה הייתה באוגוסט, אז כאילו לא התאמנתי מלא מלא זמן, בעצם מאליפות עולם ב-2017 במונטריאול, עד סביבות מרץ לא התאמנתי, כל הסיבוכים, ומזל שבאותה שנה אליפות אירופה הייתה באוגוסט. והוא נפטר כשאת היית בהונגריה או שכבר היית בארץ? לא, הוא נפטר, חזרתי מהונגריה להתאמן איתו באמת ברגעים האחרונים, ואז אליפות ישראל שניצחתי, אז הוא היה איתי שם, כן. וחודש אחרי זה הוא טסתי לאליפות אירופה בכוחותיו האחרונים לגמרי, ואז אחרי זה הוא נפטר. מה קורה אחרי שהוא נפטר? מה את עושה עם עצמך? אז האמת שכמה ימים אחרי שהוא נפטר כבר טסתי לשבוע לאימונים פה בספרד, אבל באמת שזה היה כאילו, אמרתי לעצמי, מה, כאילו איפה, איך אני ממשיכה מכאן והלאה, כאילו זה באמת הרגע שאמרתי, טוב אולי כאילו זה מספיק, אולי זה זמן להגיד שלום, ואולי אני כבר לא יכולה כאילו בלעדם. פתאום זה בור כזה גדול שאתה... זאת אומרת, גם עברתי פציעה אחת, גם פציעה שנייה, פתאום המאמן שלי, שאני כל כך קשורה אליו, והביא אותי לרמות כאלו גבוהות, הולך לעולמו. אז איך הייתה ההחלטה באמת לעשות את הנסיעה הזאת לספרד? זאת אומרת, ידעת לאן את נוסעת? איך זה היה? אז באליפות עולם, כבר לפני זה, כאילו, כשחזרתי לארץ מהונגריה, אמרתי לעצמי שאחרי אליפות עולם דוחה, אני לא רוצה לחזור לאומה. שומרי? אופירוש, תחזרי עוד כן. פעם על המשפטים של אחרי אליפות עולם בדוחה. אז אמרתי שכבר כאילו בין אליפות אירופה בגלזגו לאליפות עולם בדוחה, הייתי בחיפושים איפה אני הולכת להתאמן אחרי זה. האמת שבאותו רגע עוד הייתי אופטימית שבוריס יחלים ואני חוזרת לארץ לתמיד להתאמן איתו, אבל במקביל המשכתי לחפש פתרונות אחרים. ובאליפות עולם דיברתי עם פדרו, האמת שהיה לי מלא מלא אימיילים מוכנים לכל מיני מאמנים בעולם, ופדרו היה הראשון ששלחתי לו הודעה, סתם, כאילו במקרה, יכול להיות שזה גם היה ביום אחר, ביום נתון אחר, הייתי שלחת למישהו אחר. אבל פדרו ענה לי, והוא אמר לי שנדבר באליפות עולם, ואז קבענו שכמה זמן אחרי אליפות עולם, אני באה לשבוע ניסיון, וזה יצא כמה ימים אחרי שבוריס נפטר. והגעת לפלמה, ואיך הייתה הרגשה, איך קיבלו אותך? אז קיבלו אותי מדהים, אני הייתי כאילו מחוקה, גמורה, עצובה, זה באמת היה כמה ימים אחרי שבוריס נפטר, לא הייתי בראש כל כך להתאמן, אבל כאילו נתתי צ'אנס, והאנשים פה מדהימים, ופדרו ניסה לשמח אותי ולהגיד לי שאם אני רוצה להמשיך התאמלות, אז המקום שלי זה שמה, ושהם יקבלו אותי בידיים פתוחות. האולם שם, האולם ברמה גבוהה, זאת אומרת, יש מתאמלות זה ברמה גבוהה, כן, יש קודם כל את סינתיה שפעילה כאילו עשתה את הקריטריון, וניקו שגם עשתה את הקריטריון, והעולם ברמה ממש ממש טובה, וגם המועדון, כאילו זה עוד פעם, זה מועדון, זה לא עכשיו נבחרת לאומית, אבל זה רמה גבוהה. כן, אופיר, תנסי עוד טיפה לזוז ימינה שמאלה, כי טיפה לא ברור, בואי נראה לי. רגע. אולי למקום אחר בדירה, שנראה אותך, חבל לנו לא לראות אותך, אנחנו שומעים טוב, אבל רוצים לראות אותך. יותר טוב, אילן? כן, כן, יותר טוב, תכף זה יסתדר, שומעים טוב. אוקיי, אז, אוקיי. אז פדרו וכולם קיבלו אותך שם נורא נורא יפה, ובעצם מאז ועד היום את מתעמלת שם בפלמה, זה המקום אימונים שלך הקבוע. כן, עברתי לפה, האמת שעברתי, לא ידעתי כאילו, אמרתי לעצמי, זה הצ'אנס האחרון שלך לנסות, לא יהיה לך הזדמנות אחרת, אבל זה היה הרבה חוסר ודאות מסביב זה,
אבל כן, מאז ועד היום זה הבית שלי, זה פה אני מתאמנת. אני מניח שכבר גם נוצרו חברויות, ואת כבר, זה כמו משפחה כבר. כן, זה לגמרי. גם המועדון פה, בין המשפחות של המועדון, זה כמו משפחה. אז כאילו, הנחיתה פה הייתה מאוד רכה, מאוד עטפו אותי וכזה קיבלו אותי בטוב. ואז את מתאמנת עם פדרו, מתקדמת מאוד מאוד יפה, אנחנו עוקבים אחרייך מהארץ, ואת מגיעה להתחרות זה במכבייה היה? או אליפות לא, ישראל? מכבי זה אליפות ישראל. אליפות ישראל בינלאומית, שהוזמנו מתעמלים ומתעמלות מכל מיני מדינות. רגע, אילן, אתה מקוטע לי? אני לא כל כך שומעת אותך. עכשיו את שומעת? לא שמעתי, זהירו היית שומע. מקוטע. כן, עכשיו שומעת? עכשיו יותר טוב, כן. יופי, אז אני מספר שאת מגיעה לתחרות לאליפות ישראל בארץ, אליפות ישראל בינלאומית עם הרבה מתאמנים ומתאמנות מחול. את מגיעה עם פדרו, המאמן האישי שלך מספרד, מפלמה, להשתתף בתחרות הזאת, שאותה אני מנחה. ואת מגיעה למכשיר הקפיצות, עוד פעם. נכון, ואז אני נפצעת עוד פעם, פעם שלישית. זה פשוט היה לא יום, אני לא יכול אפילו לתאר את הרגע הזה, מה את מרגישה, תגיד מה אני הרגשתי ויודע על השתי פציעות הקודמות. את רצה ועושה. אתה קצת מקוטע לי, אילן. נחפש רגע, כבר, שומעת אותי? כן, קצת יותר טוב. אופיר, אני אומר, את מגיעה לתחרות הזאת, לאליפות ישראל, ואת עומדת לעשות את הקפיצה שלך, נדמה לי זה היה יורצ'נקו בורג וחצי או משהו? יורצ'נקו דאבל בורג. יורצ'נקו דאבל בורג. מכשיר ראשון בתחרות, לא? מכשיר ראשון בתחרות, קפיצה ראשונה בתחרות, פאף, נפצעת. יו, זה היה פשוט הזוי, זה היה הזוי. זה היה הכי לא צפוי שיש, ועוד, כאילו בברך השנייה, כן? זה לא היה בברך הפצועה. בברך כן. השנייה, כאילו הכי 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 כואב שיש. איזה בסה, אני זוכר שעוד נפגשנו לפני זה באימונים, ובמסעדה, והבאת לי בקבוק, בקבוק יין מפבלו, והיה הכל נורא כיף וחיובי כזה, וזה, ופח, על התחלת התחרות, הלם, הלם. הלם, שוק, באמת. תגידי, אז מה, אז איך יוצאים מדבר כזה? שלוש פציעות, שתיים בברך אחת, עוד אחת בברך השנייה, מאמן שכבר דיברנו עליו, זיכרונו לברכה, איך את אוספת את עצמך להמשיך ואם אני לא טועה, אנחנו נפגשים בעוד חודש בבאזל, באליפות אירופה, בשוויץ. אז איך עושים את זה? תגידי לי מאיפה הכוחות. תראה, אני לא אשקר לך, בהתחלה זה היה כאילו, העולם נפל עליי, התעוררתי למחרת בבוקר ולא הבנתי איך העולם ממשיך להסתובב, כאילו הכל כרגיל ואיך הכל לא נעצר, כי מבחינתי הכל נעצר, הכל ראיתי שחור והכל היה מאוד קשה ולקחתי את זה, ראיתי את זה בראייה מאוד צרה, כעסתי על עצמי וכעסתי על העולם ולא הבנתי למה זה קרה לי, אבל אז הגיע איזשהו גבול שאמרתי לעצמי, אופיר, זאת לא את, זה לא, ככה את לא מסתכלת על העולם, זאת לא הראייה שככה את רוצה לחיות, זה קרה, זה הספורט, את לא משחקת בדוקים, את עשית יורצ'נקו דאבל בורג, את לקחת סיכון מאוד, מאוד גדול על הקריירה שלך ועל הספורט שלך ועל החיים שלך ועל הבריאות שלך, וקרה מה שקרה, אבל זה לא
עם מה אתה מתמודד, זה עם איך אתה מתמודד, וזה לא, כאילו, לקח לי זמן לתפוס את עצמי ולהגיד לעצמי, זאת לא את, תתעוררי, כאילו, לא משנה אם תחזרי להיות ספורטאית או לא, או תפרשי, או תגיעי לאולימפיאדה, או לא תגיעי לאולימפיאדה, אבל ככה את לא ממשיכה לחיות בכעס הזה ובפסימיות הזאת. ואני גם חייבת להגיד המון תודה לכל מי שעטף אותי, ופדרו הגיע מספרד עד לישראל כדי להגיד לי, אופיר, תתעוררי, כי אני פה לעזור לך. איזה חמוד, איזה בן אדם זה. ובאמת היה מסביבי גם את מכון וינגייט ואת ברנרדו ברקן, שהיה הפיזיותרפיסט הכי רגיש ומקצועי בעולם, ואת אדם בדיר ואת אסותא ואת איגוד ההתעמלות ואת הוועד האולימפי וגילי לוסטיק, שכולם עזרו לי ושמרו עליי בשביל להשתקם, קודם כל בשביל להשתקם. ואני מבחינתי זה מה שרציתי לעשות, להשתקם. ולמצוא את הכוחות הזה, זה לא קל. אני אומרת את זה כאילו זה נשמע נורא קל, אבל זה באמת לא קל. אבל צריך למצוא, וכמו שאמרתי, זה לא עם מה אתה מתמודד, זה איך שאתה מתמודד עם הדברים. איזה, כותבים לך פה, המשפחה, את גאווה ענקית שלי, איזה כיף, תותחית על, איזה כיף, כיף לראות את התגובות, איזה חמודים, איזה משפחה. הנה, ברנרדו ברקן גם, איזה... תתרופת מספר אחד, בלי ברנרדו לא... איזה יופי, תקשיבי, זה מרגש אותי, אני מכיר את החיים שלך, מכיר את הסיפור שלך, את יודעת כמה אנחנו אוהבים אותך, כל המשפחה של ההתעמלות, וזה נורא, נורא כיף לשמוע את הדברים האלו ממך, אבל זה שוב רצועה צולבת? רצועה צולבת במניסקוס בברך השנייה, וכשאת אומרת אני רוצה להשתקם, את חושבת אני אחזור להתאמן אחר כך, או רק לחיות חיים נורמליים? ידעתי שאם אני רוצה אני יכולה, כי כבר הייתי למודת ניסיון, ואני יודעת כאילו מה התהליך הזה אומר וכמה זה דורש. לא ידעתי כל כך אם אני רוצה, אם אני מסוגלת נפשית לעמוד בזה, ובהתחלה לא הייתי יכולה בכלל לחשוב להיכנס עוד פעם לעולם של ההתאמנות. לא העליתי את זה על דעתי אפילו. תקשיבי, אני לא מכיר הרבה סיפורים כאלו, אנחנו מכירים סיפורים בהתעמלות של כאלו שהחלימו וזה, אבל זה באמת מקרה נדיר. אז אוקיי, לא ידעת שהנה גם יעקב לוי כותב לך שורדת, לוחמת ואלופה. אז כשאת בעצם בתהליך השיקום, את כבר חושבת על התעמלות או זה עוד לא בראש? אז כשהתחלתי את התהליך של השיקום בארץ, אז לא ממש חשבתי על זה, עד שפדרו הגיע לארץ ואמר לי, אופיר, את חוזרת לעשות התעמלות, לא משנה אם תחזרי להתחרות, אם תחזרי רק לעשות גלגלון, לסיים את הקריירה שלך בצורה כזאת טראומטית, את לא תעשי את זה, ואני אהיה פה לעזור. לסגור את המעגל כמו שצריך. זה בדיוק מה שהוא אמר לי, את חייבת לסגור את המעגל הזה, את לא יכולה לסיים ככה את הקריירה שלך. והסכמתי איתו, ואז באמת כאילו, כשחזרתי לפה, התחלתי את השיקום בתור מתעמלת, לא רק שיקום של ספורטאית רגילה או של בן אדם רגיל. יש הבדל בין שיקום בספרד לבין שיקום בארץ? כאילו מה... קודם כל, החלקים הראשונים של השיקום פה בספרד היה מתואם עם ברנרדו, שהוא גם עזר לי עם הספרדית כי הוא יודע ספרדית, אז הכל היה מתואם איתו, הוא העביר להם את כל המידע, הם התקנו אותו, אז זה היה ממש שילוב כאילו מצוין מהבחינה הזאת. מבחינת התהליכים עצמם זה מאוד דומה גם, אני כבר יודעת תכלס מה אני צריכה לעשות, ואני מרגישה יותר טוב, יותר מכל רופא שיגיד לי, את בסדר או לא בסדר. אבל כאילו גם לקחתי את הסבלנות, ועד בכלל הקורונה הגיעה, אז לא היה אולם, כאילו, זה לא ש... אז אוקיי, אז את חוזרת לעניינים, ואת מתחילה להתאמן כמו שצריך, ורבק, את הולכת להתחרות בעוד חודש באליפות אירופה, אני כל כך שמחתי ששמעתי שאת מגיעה, שזה אדיר. מה, ראיתי גם באינסטגרם שאת מעלה מדי פעם קצת סרטונים של תרגילים, ראיתי שהתרגיל במקבילים השתפר מדהים, איך שם? עם הברכיים שלך הפצועות, אז לפחות שאני אהיה טובה במקבילים. וגם יש לך מאמן על, וגם להיות ליד סינתיה זה גם מושך למעלה, איך שאר המכשירים? יותר טוב. עובדת על זה, אבל שמה, זה פציעה שלישית, זה לא קל, אני משתדלת לעשות את מה שאני עושה, פשוט לעשות את טוב.
וכנראה שיקח לי קצת יותר זמן לחזור לדרגות קושי כמו שעשיתי בעבר, אבל מבחינתי אין לחץ, ככה שאני מרוצה אוקיי. ממנו. יופי, ואת הולכת על, זאת אומרת, על תרגילים בטוחים, לא מסוכנים, שיהיה כמו שצריך. אם כבר להשתתף באליפות אירופה, אז לעמוד ו... כן. האליפות אירופה הזאת זה מבחינתי ומבחינת פדרו זה לסגור את המעגל הזה, אבל יכול להיות שזה גם יהיה לפתוח מעגל חדש של להתאמן בפרופורציות. לא, אתה מבין מה אני כן, מדברת? בוודאי. אני יותר רגועה, אני רואה את הדברים בצורה אחרת, ואני מקווה שזה יוביל אותי גם לתוצאות טובות יותר. בדיוק על זה אני מדבר, בדיוק לזה התכוונתי, מילה במילה, אופיר. אופיר, בת כמה את היום? בת 24, עוד בת 25. מתי זה עוד מעט? מתי תאריך לידה שלך? 13 למאי. 13 למאי, תהיי בת 25. ילידה 96. כן. אז קודם כל, אנחנו מדברים על סגירת מעגל, שהתגובות פה, כל כך כיף לראות את מה שכותבים לך, השראה לכולם, מקסימה, אמיתית, מדהימה. כיף, כיף, כיף אדיר. אני חושב שבאמת עם הקטע הזה של סגירת מעגל, ואחרי כל הסיפור חיים המהמם הזה, והזוי לפרקים, שאת מצליחה לאסוף את עצמך, את השברים, תרתי משמע, ולהמשיך הלאה, אכן השראה, השראה לכולם אני רוצה, אבל לפני שאנחנו סוגרים את הרעיון המקסים הזה, אני רוצה לשמוע ממך מסר לספורטאיות, ספורטאים, בעקבות הניסיון שלך, בעקבות הניסיון הלא קל שלך. אני חושבת שהדבר הכי חשוב זה באמת לאהוב את מה שאתה עושה, להבין שטעויות זה חלק מהדרך, שכישלונות זה חלק מהדרך, אבל כל עוד אתה באמת אוהב את מה שאתה עושה, כל עוד זה בא מהנשמה שלך, שום דבר לא יפיל אותך, ותמיד תמצא את הדרך להתרומם, וזה הדבר הכי חשוב, להאמין בעצמך, ופשוט לאהוב את מה שאתה עושה כל יום, להודות על זה שיש לך את האפשרות לעשות את זה, ולהמשיך קדימה. אדיר. את יודעת, אני חייב להגיד לך, שירי, אני בטוח מהרעיון הזה, שאת באה ממשפחה נורא חמה ותומכת וטובה, שזה נורא ניכר בך, זאת אומרת, את יודעת, אני מכיר אותך מהאולם, אבל עכשיו אני דרכך מכיר גם את המשפחה שלך, שרואים את האופטימיות, רואים את החוסן הנפשי, אני זה חייבת לא... להגיד תודה למשפחה שלי, שעכשיו אני כזה מנומסת ואופטימית וזה, אבל במשפחה אני די קריזיונרית, והם סופגים את כל העצבים שלי ואת כל הכעסים שלי, אז גם לאחיות שלי וגם להורים שלי אני חייבת תודה ענקית. אז אם יש עוד כמה אנשים שאת רוצה להגיד להם תודה, לפני שאנחנו סוגרים את הרעיון, ספונסרים, איגוד, זה, כל מה שאת רוצה להגיד, זה הזמן. אז קודם כל למשפחה שלי, ולמשה יצחק, ולפדרו, ולכל המועדון פה, ולמי שהזכרתי קודם, לווינגייט ולברנרדו, לאדם ולאסותא, לוועד האולימפי, ולגילי לוסיק במיוחד, איגוד ההתעמלות, יחידה לספורט הישגי, ואם שכחתי עוד מישהו, אז המון תודה לכולם. מחשבות לעתיד, אחרי שתפרשי יום אחד, אחרי שתסגרי את כל המעגלים? בספורט אני רוצה להישאר. לא יודעת אם זה בתור מאמנת, או בתור משפיעה כלשהי אחרת באיגוד, או... אבל אני אשמח תמיד לעזור ולתרום מהידע שלי, ואני חושבת שאחרי כל כך הרבה שנים בספורט, אז בטוח שאני אוכל לתרום במשהו. ברור, ברור, ברור. אני אהיה בין אלו שיצביעו לטובתך תמיד, כי אני חושב שאת ראויה, והניסיון שלך, וכל מה שאת מביאה איתך, יכול רק לתרום למען המתעמלים והמתעמלות בעתיד. אז אופיר, המון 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 תודה, היה לי כיף לדבר איתך. את מקסימה, ועד שנתראה בעוד חודש בבאזל, אז זה בינתיים חיבוק וירטואלי. ביי ביי. תודה, תודה לכולם.